הופיע הספר השלישי בסדרת הספרים שני מלכים, ניתן להשיג בחיש הפצת המעיינות ובחנויות המובחרות. שיעורים? אין לי עוד שיעורים. איך סיימת כל כך מהר? חכה לי, נשארו לי רק 7 שאלות אחרונות. 7 שאלות? זה אומר שכתבת רק 3 שאלות. אני מציע לך להקשיב יותר בשיעורים. כך זה יעזור לך יותר. אבל מה אני אעשה? אני לא מקלט כמוך. תשאר את זה לבית, זה שיעורי בית. רגע, אולי אתה יכול לבוא אליי לעזור בשיעורים? מצטער. אתה מכיר את הילדים האלה שהזמן שלהם בבית מאוד מאוד יקר? יש לי תוכנית על הראש. מה אתם רוצים? אל תכעס, אני במשימה כל הזמן בכדי לעזור לך. אני כאן ואני לא מתכוון ללכת. מנחם, מי אתה מדבר? לא, כלום. סתם חשבתי. לך איתו, תעזור לו, תשמח את החבר שלך. מה פתאום? יש לך דברים יותר חשובים, יש לך תוכנית להכין. תעזור לו, תראה כמה שהוא זקוק לך. בבית אין לו אח גדול שיעזור לו. רעיון לתוכנית רע לי, לאלפי ילדים, שווה יותר מילד אחד. זה ייקח לך 30 דקות. אתה חייב לעזור לו. מנחם, הכל בסדר? תגיד, אתה רואה את מה שאני רואה? ברור, כולם הלכו בכיתה ריקה. יודע מה? בוא, אני אלווה אותך, אבל עד השאר. ורוח מלפניי זה... קאט? ונשמות? 2. כן, תכתוב. לכל אחד יש 2. מנחם, אתה גאון. אני לא כזה גאון, אני רק היועץ שלך. אתה זה שמחליט מה לכתוב. עכשיו אתם מרוצים? כן, עזרת לחבר. הכי כיף לעשות אהבת ישראל. זה מצווה כזאת כיפית. לא הגזמת? לא רק שאנחנו מבזבזים פה את הזמן במקום לעבוד, הוא אפילו לא יציע לך משהו לאכול. לאכול באת? אז עכשיו אתה לא מרוצה? למה אתה חייב תמיד לקבל משהו בשביל לעשות מעשה טוב? אני לא חייב. אני פשוט רוצה לראות שהוא מעריך את המאמץ שלי. מנחם, אתה כבר חייב להחליט באיזה צד אתה. לא תוסיף להם קצת אמונה באשם. כך, שכחתי לכבד אותך, הייתי עסק בעצמי, בשיעורים. אוף, סוף סוף מישהו כאן התחיל לדבר. אל תשכח להודות לאשם על ההוגיה שנתן לך. ברוך אתה מנהלן, ברוך אני מדינות. מי זה? מה אתה רואה? לא יודע, זה רב שעובד בבנייה. רב שעובד בבנייה? תראה לי. הנה, תראה, זהו. שמה. זה לא פועל בניין, זה השכן שלנו. הרפי של ג'ייקוב. הרפי של ג'ייקובס? מי זה? ולמה הוא מרים את האבנים? הוא היה שבירת אבנים בכף יד. באמת?
הוא יכול לשמור אותם? אני אומר לך, הוא אלוף. הוא הולך למקומות שאנשים שם מפחדים לשמוע רבנים, והוא שובר להם שם חמש אבנים ענקיות, וכשהקהל בהלם, הוא למד אותם איך להילחם ברוע. באמת? יוסי, אתה גאון. מה אמרתי? לך תביא לי את הטלפון, אני חייב להתקשר למנחם. הרב ג'ייקובס, לא נעים לי כל כך ליד האורח, אבל היצרים האלה הם שלי. לא מנחם, היצרים הם שלי. לא נכון, הם שלי. הם נראים בדיוק אותו דבר כמו שלי. היצרים של כולם רוצים בדיוק אותו דבר. הוא צודק. היצר הטוב יבחר תמיד בטוב, והיצר הרע יבחר ברע. אבל מנחם, גם לך? לכל איש מישראל, אחד צדיק ואחד רשע. יש שתי נשמות, תכתיב. ונשמות אני עשיתי. ברוכים הבאים לתוכנית הרלי של חודש טבת. לצידי כבר נמצא הרב ג'ייקובס, ולצידו שני יצרים, כמה ספרים וערימת אבנים. מיד נוכל להבין מה הקשר בין השלושה, ואיך מי שיושב איתנו קשור לעולמם של הילדים. אבל קודם, בוא נאמר שלום לאחד מהחיילים המצטיינים בצבאות השם, מנחם וייגל, שלום לך. שלום מנחם. מנחם, עשית עבורנו עבודה לא קלה שהגענו לכאן, וקודם כל תרשה לי להצדיע לך על המהלכים הגדולים שאתה עושה. ומהיום אני לוקח על עצמי לכוון אותך קצת יותר, שיהיה לך יותר קל, בעזרת השם. אני מקווה שהכנת כמה שאלות מתאימות, כי עכשיו אנחנו עוברים לאורח המיוחד שכבר יושב כאן, הרב פישל ג'ייקובס מכפר חב"ד, שלום לך. שלום לך. הרב ג'ייקובס, סיפור חייך ארוך ומפותל, ובכל צומת דרכים שעמדת, חיפשת את האמת כל הזמן. ובסוף הצלחת, הגעת לרבא ואפילו זכית ליחידס אצל הרבא. נכון, גדלתי בארצות הברית, גדלתי בבית שלא שמענו כל כך תורה ומצוות. הבנתי שהמקום שאני בו נמצא לא בדיוק כל האמת וחיפשתי עוד יותר. אז כשמצאת את הדרך מיד הפכת לחסיד? ממש לא. בהתחלה היצר טוב שלי דחף אותי פנימה, אבל מה לעשות שכנראה השם רצה שהדרך לא תהיה כל כך קלה. אז היצר הרע שיבש לך את התוכניות. כנראה שהיצר הרע עשה את זה קצת יותר לאט. אז פגשתי את הרב הכט, והוא קירב אותי לאט לאט, ואף פעם לא לחץ עליי. ולאט לאט התקרבתי, עד שיום אחד החלטתי שלשבור את היצע הרע, ושלתת ליצע טוב לנצח. יש כאן רקע של ההצגה שלך והספרים שנמצאים כאן. אולי תוכל לספר לנו קצת מה הרעיון שעומד מאחורי זה? תראה, שהגעתי לישיבה, אז דיברו איתנו על החשיבות של ללמוד תניה בעל פה. ובהתחלה לא כל כך ידעתי מה רוצים ממני. ושאלתי אותם, איך עושים את זה? מה עושים? אם יש בזה תכסיס, אם יש בזה תוכנית, איך עושים את זה ומה עושים? ואז הם אמרו לי, לא. הסגולה היא פשוט ללמוד את האותיות בעל פה, לחזור עליהם, לחקוק את האותיות בראש, ופשוט בכל מקום שאתה הולך, אתה הולך למכולת, הולך בישיבה, הולך למקווה, פשוט לחזור את האותיות, כי האותיות הן קדושות. וככה עשיתי, כמו שביקשו, היה מאוד קשה, ובמשך השנים, ברוך השם, עם הרבה מאמץ, הרבה ריכוז, הצלחתי ברוך השם להגיע לפרק חפתת, כלומר 29 פרקים. אז זה הרעיון של ההצגה והספרים זה מהתניה? היצר טוב והיצר הרע נמצאים בכל אחד מאיתנו כל הזמן. וחשבנו איך להמחיש את זה לילדים, ולכן הפכנו את הספרים והפכנו את הבובות. יפה.
מנחם, מסתבר שלא רק אתה מתמודד עם היצר הרע והמלחמות שהוא מנסה, כל חיילי ציווס השם גם כן מתמודדים איתו יום יום. מנחם, מה עושים? זה מאוד מטריד. אין כמו מראה עיניים. בוא נשמע יחד מה העצה של הרב עבור חיילי ציווס השם. כיצד הם יכולים לשבור את הרע. בודוס אל צוזמן, אז שתי בשמחו גדי לדחפה שטנדק, עד אל יצר, קונן גמצ נפם נתהום כאי וירקונג, אפוניסטון ווייטר, זול נזיין לך הבסר סולג'ר. אז רק שמחה? זה מה שצריך לשבור אותו? בדיוק, בלי שמחה אי אפשר לשבור אותו. מנחם, תנסה להיזכר, אולי אתה זוכר איזה סיפור שבו הקשבת ליצר הטוב, אבל לא עשית את זה בשמחה. פעם אחת הלכתי לאיזה קיוסק, זה היה יום מאוד מאוד חם. קניתי לעצמי גלידה, ואז אפילו פתחתי את העטיפה, באתי לברך ולאכול, וגיליתי שהגלידה לא קשרה. זה כל כך הרגיז אותי. בסוף זרקתי אותה לפח, אבל היה לי קשה שהפסדתי את הכסף. יפה מאוד, יצר הרע שלך יודע שניצחת אותו. אז במקום שתרגיש נפלא, שאתה יודע שעשית את הדבר הנכון ותשמח, יצר הרע רוצה שתהיה עצוב, כדי שלא תנצח אותו שוב. לפעמים זה מאוד קשה. נכון, מספרים עליי שהייתי ילד בבית הספר, קיבלתי הרבה מכות מחברים מהכיתה שהם לא היו יהודים. אז ההורים שלי רשמו אותי לחוג לקרב. שם למדתי לשבוע אבנים. וראיתי שילדים בבית הספר מפחדים ממני, אפילו שלא שברתי שום דבר. אז אתה יכול לשבור את האבנים? את האבנים לא. את הרע כן. יעקב עבד בשביל רחל 7 שנים. והיו נדמה לו כימים אחדים. שרוצים משהו באמת, הכל עובר ללא קושי. אז אתה רומז לנו שאתה יכול לשבור את האבנים וזה לא יכאב לך בכלל? לא. היצר הרע. מנחם, אני אכין לך משהו שמתאים גם לילדים. או לא. הנה, בוא, זה מתאים לילדים, בוא. יופי. עכשיו אתה עושה כזה דבר, אתה עושה אגרוף, אתה מתכוון לפה, אוקיי? אוקיי. ואתה מתכוון שזה הרע, אוקיי? אתה מוכן? כן. מוכנים? מנחם, בשמחה. יואו! וואי. הלו? כן. בסדר גמור. כן, אין בעיה. אני אמסור לו. מנחם. אמא שלך התקשרה עכשיו. ביקשה שתסיים כעת. יש לך מחר לקום בזמן התלמוד תורה. אבל אנחנו בדיוק באמצע. טוב, אני הולך. מנחם, בוא רגע. אני מאוד התפעלתי מהשפירה שלך ומההחלטה שלך. ויש לי בשבילך 2 כרטיסים להצגה שלנו, 2 מלאכים. הנה, 2 כרטיסים, תביא חבר. יש, תודה רבה. מנחם, חכה. אני אקח אותך הביתה. ולקראת סיום, אנחנו למדנו בתוכנית הזו על תפקידם של 2 המלאכים. כן, כמה קשה לשבור את היצר הרע. אבל אני מאמין שלכל אחד יש סיפור גבורה על ניצחון חזק על היצר הרע. נשמח מאוד אם תשלחו לנו. אבל עוד לפני שנקרא אותם ונפרסם את הסיפורים היפים שלכם, אנחנו מאמינים שהיצר הרע כבר לא יהיה איתנו, כי נהיה עמוק בתוך הגאולה האמיתית והשלמה.
עם הרבי מלך המשיח בבית המקדש.